שים! שום טייקון, שום תאגיד, לא ייקחו את העתיד! שום טייקון, שום תאגיד, לא ייקחו לנו עתיד! שום טייקון, שום תאגיד, לא ייקחו את העתיד! שום טייקון או תאגיד, לא ייקחו לנו עתיד! יערה, בחודש אוקטובר האחרון יצא דוח של הפאנל הבין-ממשלתי של האום לשינוי האקלים. שמעתם עליו דוח ה-IPCC? כדאי שתקראו אותו, כדאי שתתעסקו בנושאים האלה. הוא אומר שיש לנו 12 שנה להוריד את פליטות גזי החממה שאנחנו פולטים ב-45% לפחות עד שנת 2030. אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נגיע לנקודת אל חזור. בנקודת אל חזור זה לא משנה כבר מה נעשה. אם נחצה אותה שום דבר שנעשה כבר לא יעזור. אנחנו לא נוכל לחזות יותר מה יהיו שינוי האקלים, אנחנו לא נוכל להשפיע יותר, לא נוכל לעצור את התהליך מקטסטרופה. אנחנו באנו לכאן להעביר מסר שאנחנו חייבים להציל את עצמנו מעצמנו. באנו להעביר מסר שנובל אנרג'י היא חלק מהבעיה. גז הוא דלק מזהם, גז פולט גזי חממה, אנחנו חייבים להשאיר אותו באדמה. אסור לנו להמשיך לקדוח ולקדוח ולקדוח. באנו להעביר מסר שאנחנו במצב חירום ואנחנו חייבים להתעורר, אנחנו חייבות לחשוב על החיים שנרצה שיהיו לנו, שנרצה שיהיו לילדים שלנו, לנוער של היום, לילדים שאולי יבלדו בעתיד. יש לנו את הזדמנות למנוע מכך שנחיה פה ב-50 מעלות חום בממוצע, במדבר שאי אפשר לגדל בו מזון, במחסור עצום של מים, בעולם שיש בו מאות מיליוני פליטים שעוזבים את היבשות שלהם כי אי אפשר לחיות שם, כי מסוכן מדי לחיות שם. באנו להעביר מסר לנובל אנרג'י שאנחנו לא מעוניינים שתמשיכו לקדוח כאן, אנחנו לא מעוניינים שתמשיכו להיות פה ולזהם אותנו ולחבר את העתיד שלנו. אנחנו בנקודה קריטית בהיסטוריה האנושית, זה צומת שכולנו נקראים לדגל וכל אחד ואחת מאיתנו נצטרך לבחור צד.